אשתך? אה? אה? אני אלמן. דאונר. מתי היא מתה? אה? שנה. ממה? אני לא שומעת. סרטן. מה, שד? תגידי, סליחה, איך את גרה? אתה יודע שגם אשתו של פול מקארטני מתה. היא לא... כן, אני יודע. תגידי... אתה יודע שגם פול מקארטני מת, כן? מה אתה צפק? עכשיו הוציא דיסק. איזה דיסק? תגיד לי, בא להוציא דיסק, תרשום עליו פול מקארטני, אני בשוק ממך. תגידי לי, את... אנחנו הולכים בכיוון. פול is dead, I buried Paul. את חושבת שתסתדרי מפה? כן. כן? את יודעת איפה? את הכל בסדר? כן. כן, אוקיי? כן, כן. יופי. טוב, אז... טוב. מה, אתה נותן לי את המטריה? כן, כן, כן. איזה חמוד אתה, יאללה. אני מאוד מודה לך. אוקיי. אתה איש טוב, אתה איש נדיב, באמת. אני מאוד טעיתי בך. חשבתי עליך דברים רעים, שאתה רע לב. אני לא יודעת, את לא יודעת איך טעיתי ככה, אתה גם, אני גם, כי אני גם לא מתחברת למוזיקה שלך. 100%. לא בגלל שאתה עוד פשן, כי גם אם הייתי בגילך, זה פשוט לא. באמת, אני מה זה מודה לך, אתה היית איתי פה, באמת היית איתי פה, זה מה זה, איזה איש אתה. אתה איש מקסים, נדיב, נדיב. תודה. באמת, תדע לך שאני עובדת בחנות פרחים עם הלב לך, אני הולכת להכין לך זר תודה על כל מה שנתת. תבוא לקחת. על הכיפה. זה אחלה זר, תבוא. להתראות. איפה החנות? אני לא זוכר. בעלי מלאכה. בעלי מלאכה. תבוא, או שאני ארצח אותך. אני אבוא, אני אבוא. סתם, איפה החנות? בעלי מלאכה. בסדר? אין לי מים, מים. מים, אין לי מים. קח אותי לקיוסק. לקיוסק? איפה נמצא פה קיוסק?